Mile. Keep left to continue on Jefferson Davis Highway. Keep left to continue on Jefferson Davis Highway. In Crystal City. Continue on Jefferson Davis Highway for 3/4 of a mile. Right onto 15th Street South, then turn left onto Southeast Street. Arlington זה כל האזור פה. כל האזור פה זה. Take the next right onto Crystal Drive. יש פה מטרו. מה זה פה? האיירפורט. זה ממש צמוד לאיירפורט. Crystal Drive. עכשיו טוב לו, הוא אוהב בגלל זה. אתה רואה? טוב, רציתי לראות איפה אמזון. פה אמזון הולכים להיות. אתה רואה את הבניין הצבעוני הזה? Lovers, אתם רואים כתוב פה Lovers. כרגע עוד אין פה כלום, זה לא אמזון עדיין. הם הולכים לבנות את זה פה. יש פה בניינים מסביב. איזה מסעדות יש פה. Turn right onto 23rd Street South. Take the next left onto South Clark Street, then turn right onto the ramp to US 1 North. Turn right onto the ramp to US 1 North, then merge onto US 1 North. Turn right onto the ramp to US 1 North. What are you? Mile. You've arrived. Yeah, look. מכסים את הבניינים בכל מיני צבעים. שיפה. שיפה. שלא יהיה סתם אפור. דירות. In a quarter mile, keep left to continue on Virginia 110 North. כן, אבל...
ראיתי במלון שם לגולנד. לא, לגולנד זה במצלבניה. היינו שם עם סופי בלגולנד. Continue straight to stay on Memorial Avenue, then you will arrive at your destination.